שלום בנות. וואו, כמה גלגולים. מזמן לא התאמנו ביחד ולא עשינו ספורט. במיוחד שאנחנו כולנו עכשיו בקורונה טיים ומנצלים את הרגעים האלה לעשות אימוני ספורט בבית וכנראה בסלון בגינה. אז היום גם אני הכנתי לכם יחידת אימון לא מאוד מורכבת מבחינת ציוד, אנחנו נצטרך רק מגבת קטנה, שתי משקולות קטנות ומטה, בה נשתמש באימון לחיזוק שרירי הקור. הכנתי כמובן פוסט מיינד, ומבחינת בוקס שמחכה לנו פה גם, אתם יכולים לנצל את הגובה של השפה, אתם יכולים להשתמש בגובה של השפה או כיסא ילדים, ונשתמש בו תכף לחיזוק רגליים, אוקיי? אז אנחנו מתחילים בחימום של הברכיים. אנחנו עומדים ברוחב של הסקווט סומו, ואנחנו עומדים נמוך, וחוזרים על התרגיל 20 פעם, ואנחנו עושים את זה לאט לאט לאט, שתתחילו להרגיש ברכיים, ומי שרוצה כדי לא להתכופף קדימה מדי, אתם יכולות להחזיק ידיים מאחורי הראש, ואני מראה את זה נראה מהצד, כדי לא להתכופף קדימה, אתם תחזיקו ידיים מאחורי הראש, ואנחנו ממשיכים לרדת 7, 8, אתם מרגישים קצת מתח בגב העליון, 10, וממשיכים. אני ממשיכה את התרגיל עם פנים אליכם. יפה מאוד. 12. אנחנו יכולים קצת להעלות את הקצב. מתחילים להרגיש רגליים, יופי יופי. ועוד 5. מצוין. תוך כדי אנחנו נעבוד היום על תרגיל היציבות באימון. כשתחזרו לשחק מאמנט עוד כמה שבועות, שלא תרגישו בעיות או עומס מיותר בכפות הרגליים ותוכלו ישר להיכנס לאימונים שכל כך התגעגעתם אליהם. אוקיי? אז אותו סקווט אנחנו מנצלים לניטור, חוזרים, יורדים, חוזרים, יורדים וחוזרים. ועוד פעם נעשה את הרגיל הזה 20 פעם. 8. יפה מאוד. אותו דבר, תחזיקו ידיים לפני הגוף, לפני הפנים. זה לא מאפשר לכם להתכופף קדימה, ואתם מרגישות שגב התחתון הוא נמצא במתח, אבל לא סופג יותר מדי עומס. יפה. ועוד 3. יופי, לנער רגליים, קצת לשפר את כתפיים, יפה מאוד, ואנחנו עושים סקווט אחורה, אנחנו עושים סקווט אחורה מחיים, יורדים 10 פעמים רגל ימין ו10 פעמים רגל שמאל, 5. ואנחנו שומרים על קו ישר של יריחיים, שברך לא הולכת מעבר לקצות האצבעות קדימה. ולהחליף רגל. 2. תרגיל יחסית איתי, כדי שתרגישו את כל שרירי הרגליים. מכינים כפות רגליים לעבודה, מכינים ברכיים לעבודה. יפה מאוד. פעם אחרונה. יפה מאוד. ואנחנו לוקחים ברך ימין ומושכים אותה לכיוון הכתף, ואנחנו מנסים לצייר קו
לכיוון הכתף, אבל לא יותר מדי פנימה לחזה, אוקיי? אנחנו מושכים ברך, מחוץ לקו יריחיים, ובסוף, כשאתה מרגישה שזה כבר בנקודה הסופית, תנסו עוד קצת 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 למשוך לכיוון הכתף, ולשחרר. קצת שני, קצת שמאל. יפה מאוד. תוך כדי אתם יכולות לסובב קצת כף רגל. יפה מאוד. יופי. ולוקחים רגל אחורה. אתן זוכרות את התרגיל הזה יופי יופי, עשינו אותו מלא פעמים ביחד. מצוין. ופה אנחנו יכולים להושיט יד ותנסו לרדת קצת למטה. פעמיים שלוש. להחזיר רגל למהר. רגל שמאל שעמדנו עליה, היא מקבלת את רוב העומס. אנחנו מחליפים צד. ולמשוך רגל לאחור. תרגישו מתיחה מאוד נעימה בארבע ראשית. תמצאו את הנקודה של יציבות. להושיט יד. ופה אנחנו ממשיכים עוד פעם, פעמיים שלוש. בדיוק, אני מקווה שאתם יותר יציבות ממני. יפה מאוד. יפה מאוד. ולחזור בין הרגליים. יופי, ואנחנו ממשיכים עבודת רגליים בזה שאנחנו לוקחים, אתם יכולות אפילו בתרגיל הזה להשתמש כבר במשקולות, אנחנו שמים רגל ימין על הגובה של הספה מאחורה. ידיים הצידה כמו פרפר, ולסגור. פרפר, ולסגור. יפה מאוד. יפה מאוד. ואתם כבר מתחילות להרגיש רגליים, וזה בעצם המטרה שלנו היום, קצת להכניס את כל שרירי הרגליים לעבודה. זה שורף וזו תחושה מצוינת. יופי. ואנחנו מחליפים צד. פרפר. יפה מאוד. 10 פעמים זה מצוין. יפה מאוד. ולנהל ידיים. בגיל הבא אנחנו עוברים לחלק של קור מוסקולטור. יורדים לסקווט. טוסיק אחורה. לנעול פה את כל שרירי הבטן. ידיים שמים בהמשך של קו הכתפיים, אפילו קצת יותר גבוה, ואנחנו סוגרים את חגורת הכתפיים ונועלים אותה מאחורה. יפה מאוד. גם 10 פעמים. יפה מאוד. במשקולת כבדה, משהו כמו 8 קילו, אבל אם אין לכם ברשותכם משקולת כזאת, אז אנחנו יוצרים מתח
באופן מלאכותי, וזה אומר, אני שמה יד שלי פה על כף היד ימין, אני לוקחת ברכיים שלי בכיפוף חליל, שלא ייווצר מתח למרפקים, למפרקים, ואני מושכת משני כיוונים. מלמטה אני דוחפת למעלה, ומלמעלה אני יוצרת התנגדות של ביצפס, אוקיי? וככה אני מחזיקה 10 שניות. והתחלנו. ולמשוך משני כיוונים. אתם תרגישו התנגדות מאוד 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 אינטנסיבית בביצפס, ומצד שני, כשאתם מושכות מלמעלה על כף היד ימין, אתם מרגישות מתח בשכמות, בצד שמאל. ואנחנו ממשיכים. יפה מאוד, 10 שניות, מחליפים צד, ותמשיכו, אתם מחזיקות ידיים בערך בקו של חזה, בקו של החזה, ואתם מושכות ממש ממש חזק משני כיוונים. ואל תחסכו בכוח, זה תרגיל סטטי, מאוד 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 אפקטיבי, וגם מאוד קל לביצוע. להחליף, ואנחנו עושים עוד פעם סט, צד ימין, ותמשיכו כלפי מעלה. תבנו ממש התנגדות מאוד מאוד יפה, תהנו מהתחושה הזו שזה שורף בשריר, ואנחנו מחליפים צד. ולהקטיב, מרפק נשאר צמוד לאזור הגזרה, ולדחוף, לדחוף, לדחוף, לדחוף. ממש לדחוף, אל תחסכו בשום דבר, האימון הוא מאוד קצר, אנחנו נעבוד היום 25 דקות עבודה אקטיבית, ואחר כך נוסיף עוד כמה דקות לסטרצ'ינג, אוקיי? יפה מאוד. אותו דבר אנחנו מושכים פה, יד כנגד השנייה, ונמשוך גם 10 שניות, הפסקה קטנה, ומיד אנחנו ממשיכים לנער, ועוד פעם להמשיך, ולדחוף. יפה מאוד. 3, 2, 1, ולשחרר. יפה מאוד. תיקחו לכם לגימה קטנה. יופי. ואנחנו עושים תרגיל אחד ליציבות, לכפות הרגליים, מה שמאוד חשוב שתחזרו לעבודה עם הכדור עוד מעט. אנחנו עובדים, מתחילים בצד שמאל, עובדים על רגל אחד, מעצבים רגל שנייה בקו ישר, ושימו לב שהברך היא לא מכופפת, ברך היא ישרה, ברך ישרה, ושם בנקודת ציון, כשאתם נמצאים עם הרגל בערך 45 מעלות, אנחנו עושים קליימי בביגונג, ובביגונג איז, אתם יכולות לעשות למעלה ולמטה, או שאתם יכולות לצייר עיגולים קטנים, זה תלוי בכם מה שתבחרו. אנחנו עושים 4 סט, זה אומר, אנחנו עושים 10 תנועות, רגל קדימה, בלי לגעת ברצפה, ממשיכים שוב מאחורה, עוד פעם רגל קדימה, 4 סטים, אוקיי? התחלנו. וסט שני. יפה מאוד בנות, יפה מאוד. למעלה, ממשיכים. נגעתי ברצפה ואתם לא. יפה מאוד. להביא קדימה ועוד פעם אחורה. קדימה. למצוא שיווי משקל. ולנער רגל שמאל, כי עליה עמדנו, עליה עבדנו מאוד אינטנזיב, ואנחנו ממשיכים בצד שני. כיפוף קל בברך ימין, ואנחנו עובדים עם רגל שמאל להעביר קדימה, ואנחנו ממשיכים לעמוד, לא נגיד ברצפה. יפה מאוד בנות, ממש יפה. וממשיכים.
שני סיבובים סיימנו. יפה מאוד. וסיבוב אחרון. ואנחנו ממשיכים להיות יציבות. תישארו יציב. יפה מאוד אתם עושות את זה, ממש יפה. קדימה. ולשחרר כפות הרגליים. יפה מאוד. תרגיל הבא, אנחנו יורדים לאותו סקווט, רק שאנחנו עומדים על קצות האצבעות. אנחנו עולים על קצות האצבעות, ואנחנו יורדים לאט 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 לסקווט. וכמו שבהתחלה עשינו 20 פעם, אנחנו עושים גם עכשיו 20 פעם. ושימו לב, התרגיל הוא מאוד איטי, אנחנו עובדים עכשיו על יציבות. העבודה על יציבות זה עבודה איטית, אנחנו לא חייבים למהר, ונשתמש בהפסקה הזאת קצת להחזיר את הנשימות. ובגלל שרגליים כבר הכנו אותם כל כך יפה לעבודה, ואנחנו משלימים עכשיו בתרגיל של יציבות, וזה תהליך למידה של הגוף מאוד מאוד עמוק. ותשימו לב שאתם מרגישות שבירידה הרגל קצת צונחת, תייצבו אותה עוד פעם למעלה. אתם תרגישו שפה בחלק הזה של השרירים ממש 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 קטנים שמחזיקות את כל הכף רגל, אתם תרגישו זה קצת שורף, אבל שורף באופן מאוד מאוד נעים. בדיוק. כל הזמן תחפשו שיווי משקל, תישארו יציבות, ואנחנו עושים את זה באמת לאט. לפי תחושת בטן שלי הצלחנו כבר 10. יפה מאוד, ואנחנו ממשיכים בנות. וכל הזמן לשחק עם כף הרגל, ולחפש את נקודת היציבות שעליה אני רוצה לעבוד. וממשיכים לעבוד לאט. מעולה. יופי. עוד 5. יופי. עוד 4. ואנחנו עובדות לאט. וקצת לחייך. ו3 אחרונים. יפה מאוד. עוד 2. 2. יופי. ועכשיו הכי איטי שיש, מכיוון שזה מתחיל לראות באופן בלתי נסבל, ואנחנו רוצים לאתגר את הגוף קצת יותר, וסיימנו. הנה הרגליים. יפה מאוד. תרגיל הבא, אנחנו יורדים על הרצפה. מעולה. ואנחנו יורדים על הצד. אנחנו מתחילים בצד שמאל, כך שאני נמצאת עם הפנים למצלמה. יפה מאוד. רגליים ביחד, אחד על השנייה. יד נמצאת בכף של, של הכתף. ואנחנו עושים ברך קדימה 5 פעמים. יפה מאוד. 5 פעמים. בסוף להישאר לעמוד עוד 2-3 שניות. מצוין. נלך לצד. נהיה קצת יותר דינמיות. לא ניתקע הרבה זמן בכל תרגיל. ואנחנו ממשיכים עוד פעם בצד הזה גם 5. ובסוף לא לשכוח להישאר עוד כמה שניות באוויר. ולהמשיך להיות יציב. מצוין. ולשחרר. ואנחנו יורדים על הגב, ותשימו לב, רגליים 90 מעלות, לפתוח, ואני נוטה בתנועה שלי לגעת בנעליים, אוקיי? תשימו לב, תרגיל מאוד אינטנסיבי לשרירי הבטן, ואני עולה. בואו נעשה 12, כי 10 היה יותר מעט מדי. יפה מאוד. יפה בנות, תמשיכו. ובסוף ממש קטנות בנימות.
השכר לא זז, לא עולה, ושם אנחנו נשארים ועושים להיות קטנות. יפה מאוד, מסובבים ישר על הבטן ועושים מתיחה נעימה. כפות הידיים מתחת לקו הכתפיים. אנחנו עושים מתיחה מאוד נעימה בבטן. יפה מאוד. ועוד פעם. מצוין. וחוזרים על התרגיל על הגב. יפה מאוד. רגל אחת כפופה נשארת 90 מעלות, רגל שנייה ישרה. אתן יכולות לתת תמיכה קצת מתחת לגב, ועם הרגל זאת שישרה אנחנו עושים 10 פעמים תנועה הצידה. בנות, תשימו לב, אתם תרגישו בבטן התחתונה וגם בגב התחתונה מתח מאוד אינטנסיבי. ותשימו לב שהרגל לא צריכה להיות גבוהה מדי, אין לנו אפקט של התרגיל. אנחנו משאירים רגל ב-45 מעלות ביחס לרצפה. מצוין. ולהכניס רגל. יפה מאוד. מי שקשה לה מדי, יכולה קצת להיאחז פה ברגל. זה קצת נותן לה תמיכה. פשוט יותר איטי, להיות יותר איטי. ולהושיט רגל הצידה. תהיו איטיות. זה לא נורא, כי אנחנו עובדים היום על שרירים מאוד מאוד עמוקים. מצוין. בתרגיל הבא שאנחנו מזמן לא עשינו ביחד, אנחנו מרימים טוסיק למעלה. רגל אחד מיישרים ממש ישר הכי למעלה, ובנקודה הכי גבוהה אנחנו עושים 12 ניות למעלה. ותרגישו כמה יופי יש לנו במתח פה בגב התחתון, בטוסיק ובארמסטרינג של הרגל. מצוין. ואנחנו מחליטים צד. תרגילים יחסית פשוטים שאתם מכירים אותם. מאוד כיף לעשות אותם, מאוד כיף לעזור עליהם ביחד. יפה מאוד. ועוד סיבוב. 12 פעם למעלה בנקודה הכי גבוהה. תשימו לב ש... סיקלון צונח למטה, מעולה, ומחליפים צד. קדימה, קדימה בנות, אנחנו באמצע, וזה מרגיש, מתחיל להרגיש ממש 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 כיף. יפה מאוד, יפה מאוד. ועוד פעם בסוף להישאר 2-3 שניות. מצוין. ולשחרר. ואנחנו עוברים שוב פעם על הבטן. ועושים פלנקר. תשימו לב איפה נוח לכם לעמוד, או לרצפה או למטר, שזה לא חלק, חלק מחליק. ואותו תרגיל אנחנו עושים הצידה, רגל פה הצידה 10 פעמים. תרגישו את כל שרירי הבטן עובדות כל כך יפה. 10 פעמים. יפה מאוד, ולהישאר עוד פעם להחזיק 3 שניות. ולשחרר. תרגיל הבא, תשימו לב, אנחנו עומדות 90 מעלות ביחס לרצפה. אתם יכולות לתת תמיכה קצת בחלק התחתון של הגב, והתנועה היא אחורה. מי שמרגישה קצת יותר ביטחון בתנועה לאחור, יכולה להחזיק גם ידיים מאחורי הראש, או פשוט להושיט אותם למטה, והתנועה הולכת אחורה. אתם מרגישות עומס בארבע ראשי ובגב התחתון. יפה מאוד. אתם יכולות קצת לעשות תמיכה שאתם שמות כפות הידיים על הגב התחתון מאחור. יפה מאוד. עוד 4. מעולה. עוד 2.
ממשיכים. יפה בנות. יפה מאוד. ואנחנו קמים שנייה, רק לשחרר את הפלג גוף התחתון, ולקחת לנו שלוק מים. יפה מאוד. ועכשיו ניקח את המגבת ונשתמש בה לתרגיל של חיזוק שרירי הגב. פשוט תמתחו אותה באיזושהי צורה שהיא נראית כמו חבל. יורדים, מחזיקים מגבת, ותוך כדי, אם אתם מרגישות ביטחון בגב התחתון, אתם יכולות לעשות גם פניות קטנות הצידה. זה אומר שאם אתם מושכות מגבת הצידה, אתם מפעילות גם את כל חגורת הכתפיים תוך כדי תרגיל, וזה מעלה תרגיל לדרגה הבאה. ואנחנו נעשה עוד פעם 12, שני סטים עם הפסקה קטנה באמצע. הרגליים עולות מעל הרצפה, ידיים גם, ותמשיכו פניות קטנות, למשוך מגבת 12 פעם הצידה. יפה מאוד, מעולה. ולהמשיך. יפה מאוד. וכדי לשחרר גב תחתון, אנחנו יורדים לתנוחה של ילד הקטן. קצת לשחרר. יפה מאוד. וממשיכים סט הבא. עוד פעם 12. קדימה בנות. רגליים למעלה. ונמשוך את המגבת 12 פעמים, פניות קטנות הצידה. החוצה. מצוין. יפה, ועוד פעם לשחרר את הגב. לשחרר. מעולה. אוי, זה מרגיש טוב. כדי שלא מרגיש עומס בכלל על הגב, אולי מישהי שישבה לאחרונה הרבה מדי זמן על מחשב ליד השולחן, אז בואו נעשה כמה תרגילי שחרור של גב התחתון. אנחנו עושים עיגול קטן. גב של חתול ויורדים למטה, ותעשו את זה לאט, ממש לאט, כמה שזה נעים. דרכם יכולות לעמוד במרחק קצר אחד מהשנייה, ועוד פעם עולים למצב של חתול, יורדים עוד פעם למטה, ולשחרר את כל שרירי הגב שהרגשתם עכשיו עבדו מאוד אקטיב, ולמטה. יפה מאוד, ואנחנו ממשיכים. יורדים עוד פעם על הגב. יפה מאוד. מרימים רגל, ותרגיל קלאסי של בטן הצידית. צד אחד מושך פנימה, צד אחד מושך כלפי חוץ, אוקיי? ובנקודה הזאת אנחנו נשארים וסופרים בלב עד חמש, כדי שתרגישו ממש את כל המתח בצד, ולהחליף צד. ולדחוף, לדחוף, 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 לא לוותר, קדימה, קדימה, קדימה. אכלנו מספיק בימים האחרונים, עכשיו צריך קצת לשרוף. מעולה. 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 מצוין בנות. ועוד פעם אחת להחליף כל צד. מעולה. יופי. יפה מאוד. ואנחנו עוד פעם עוברים על הצד. בואו נחזור לעשות תרגיל דומה. זה עושה חיתוך של גזרה מאוד יפה לקיץ, ולקיץ בעצם מתכוננים כבר בחורף, אז אנחנו מתחילים. אנחנו לוקחים רגל לנקודה סופית,
ושם אנחנו עושים, תעשו אפילו 8 מילות קטנות, במקום 6, תעשו 8, ולשחרר, ואנחנו ממשיכים לעמוד 3 שניות. מצוין. צד שני, ועוברים לצד שני. אז גם פה עושים 8, רגל למעלה, ופה, ממש בסוף התנועה, ולהחזיק, תרגישו פה מתח מאוד נעים. יופי בנות, אתם עושות את זה ממש טוב, אני מרגישה שאתם עובדות ביחד איתי, ותתכוננו למחנה קיץ, תתכוננו למחנה מאמנט שהולכות להיות בזמן הקרוב. יפה מאוד. עכשיו אנחנו שמים רגליים 90 מעלות, אנחנו קצת מתרוממים, זה אומר שאנחנו רק שכמות מרימים מהרגליים, מהרצפה, סליחה, ואנחנו מגיעים לכיוון של נעליים, ותבנו סוג של צרוכית כזאת, שרק זזה ימינה ושמאלה, ולא יותר. יפה מאוד. תישארו איתי עוד 10 שניות באוויר, ותמיד כיף לעבוד ביחד, נכון? לא מעניין לעבוד לבד בבית, כי זה לא מספק לנו מספיק מוטיבציה. אז כיף לעבוד ביחד, במיוחד שאנחנו כבר התגעגענו. ומנצלים את הזמן הזה לדברים טובים. מעולה. 3, 2, 1. ולהישאר, ותישארו עוד 3 שניות. 2, 1. ולשחרר. יפה מאוד. ועוד פעם אנחנו עובדים על חלק התחתון של הגב, ובתרגיל הזה אנחנו נרים רגל ממש 5 סנטימטר או 7 סנטימטר מהרצפה, ובמנח הזה עוד פעם ניקח רגל הצידה 10 פעמים, ותשימו לב שאתם תרגישו איך הטוסיק כולו מתכווץ, וזה כל כך כיף. ועוד פעם לתקן, כי לפעמים קו קצת צונח, ועוד פעם, תרגיל מצוין לטוסיק, מעולה, מכתב אותו ממש יפה, יופי, ובגלל שכל כך אהבתם את הרגיל אז אנחנו נעשה עוד סט אחד, וממשיכים, יופי בנות, לא לוותר, אנחנו כמעט סיימנו, עוד פעם נעשה סטרצ'ינג ביחד, עוד כמה דקות, יופי, יפה מאוד, וממשיכים לעמוד עוד 3 שניות, 2, 1, ולשחרר, יפה מאוד. תיקחו את הברכיים ותעשו ניות קטנות קדימה, אחורה, זה משחרר קו של כגורת הבטן, כגורת הגב, יפה מאוד, ומהמצב הזה לקום. יופי. סיימנו את החלק הראשי של האימון, אנחנו נעשה קצת מתיחות ביחד, ובזה נסיים את האימון, אוקיי? אז יורדים למכרעים. מכרעים פה. אתם יכולות להשתמש גם במעצר. תשימו ברך על הרצפה. ופה תניחו כף רגל קצת יותר קדימה, כך שאתם כביכול עם הברך צריכות להשיג את הקו של הנעל, אוקיי? תמשיכו עד הסוף, ובנקודה האחרונה שאתם הגעתם אליה, תישארו שם קצת, וניות קטנות, אבל גם מאוד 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 בזהירות, זה צריך ליצור מתיחה מאוד נעימה. יפה מאוד. מחליפים צד, רגל שמאל קדימה, ואותו דבר, אני מנסה להגיע עם הברך עד לקו של העקב, ובנקודה הסופית שם אני נשארת קצת ועושה עניות קטנות קדימה ואחורה. יופי בנות, זה מרגיש ממש טוב. יפה מאוד. יופי. ואנחנו נעשה את זה הצידה.
גם פה, בנקודה סופית, להישאר קצת ולהרגיש רגליים. ואנחנו עוברים צד. יפה מאוד. תרגישו מתיחה מאוד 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 עמוקה ותהנו מהתחושה הזאת. יפה מאוד. וכמובן, אין כמו מתיחה של ארבע ראשי, שאנחנו כל כך רגילות אליה, שהיא כל כך נעימה. תיקחו ברך לנקודה הכי רחוקה מהטוסיק. יפה. ולהחליף צעד. תחליפו צעד. יפה בנות, ממש יפה. אני מרגישה שכן עבדתם איתי ולא רק הסתכלתם על הסרטון. יפה מאוד. ויד אחד למשוך אותה אחורה, יד שנייה, יפה מאוד, ובגלל שאנחנו כולנו יושבים כל כך הרבה זמן על המסכים ומול המחשב, אני מאוד אשמח שאנחנו ביחד עכשיו נעשה מתיחות באזור החזה, נסגור ידיים מאחורי הגב ונעשה מתיחה כאילו אתן סוגרות את השכמות ממש אחד על השני, ובנקודה הזאת כאילו להראות את כל החזה קדימה, אוקיי? לפתוח את החזה, ואתן לוקחות אגרופים וקצת משכות אותם גם כלפי מעלה, וזה יוצר מתיחה מאוד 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 נעימה באזור הכתפיים, ופתאום הכל נהיה גמיש, משוחרר. בואו נעשה את זה שוב. חגורת הכתפיים עוד פעם, למעול אותה מאחורה, ואת כל קו הידיים לעלות קצת יותר למעלה, ולשחרר הכתפיים. אנחנו נעשה 5 סיבובים אחורה, 5 סיבובים קדימה. יפה מאוד. ואת כל האנרגיה שצברנו היום במהלך האימון, אנחנו נשחרר אותה ונעשות את כל האורך שאנחנו יכולות, תעשו אתכם מה זה ארוכות, הכי ארוכות שיש, ולשחרר הכל, לתת לכתפיים ליפול קומפלט. ועוד פעם, תעשו את עצמכם ארוכות ולרדת למעלה ולנער ידיים. יפה מאוד. פעם אחרונה. יפה מאוד. היה לי כיף אתכם, ותהיו מוכנות להפתעה הבאה שלי.